השבוע בזוג אופרת, שחר של יום חדש. בשביל המשרה הרמה בעולם, כל מה שצריך זה לסנוע כל מה שזז ולהטריד כל מה שנע. לא יזיק גם להצליח בעסקים ואז לפשוט רגל. גבירותיי ורבותיי, האיש שאמר לדוגמה, הייתי שוכב עם הנסיכה דיאנה ללא היסוס, היא הייתה משוגעת, אבל זה פרט שולי, סגור ציטוט, הוא נשיא ארצות הברית. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans. And this is so important to me. זוכרים את בוז'י, את ציפי, את אובמה, עכשיו גם את אילנה, כולם אותו דבר, כולם מנסים להפיל את שלטון הימין של נתניהו, הרכבת מבחינתו כבר יצאה מזמן מהתחנה. הנה היחידה למתקדמים, איך פרק האחדות יכול להסתיים אם הוא אף פעם לא נפתח? אם הליכה לקיסריה הייתה רק שיר, כך לפחות על פי ההכחשות הנמרצות של יצחק הרצוג. נתניהו עד כאן, לא עוד. תם פרק ההידברות, תם פרק ממשלת האחדות. וגם במחי הינומה אחת ומחאה ממוחזרת, חברת כנסת אחת הופכת סוף סוף להיות קצת מוכרת. האם אתם מדמיינים, חבריי חברי הכנסת, את תחושת הבדידות שעובר זוג צעיר? I've just received a call from Secretary Clinton. She congratulated us, it's about us, on our victory. And I congratulated her and her family on a very, very hard-fought campaign. I mean, she fought very hard. Hillary has worked very long and very hard over a long period of time, and we owe her a major debt of gratitude for her service to our country. I mean that very sincerely. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans, and this is so important to me. קובי אריאלי, שלום. שלום ירון אברהם, שלום דונלד ג'יי טראמפ. לגמרי, הנשיא הנבחר, סנסציה. יהיה לנו מה לספר לילדים, נכון? יהיה לנו מה לספר לילדים, לפחות לילדים שהתעניינו בזה, אתה יודע, לא בטוח. השאלה היא, האם הילדים האלה, כשהם יגדלו, הם יוכלו להבין בכלל שהנשיא הזה, הנכבד ורב הקסם, היה פעם בדיחה שהתפתחה לכדי נשיא. יותר מזה, שאתה מציץ בקורות החיים שלו, אתה לא רואה ולו פרט אחד שמכשיר אותו למשרה הנעלה בעולם. סלבריטאי, מגיש תוכניות רדיו, טלוויזיה, כנראה גם מטריד איפשהו בדרך כמה כאלה שהתלוננו נגדו במהלך הקמפיין, אבל עכשיו אתה תספר לצופים שלנו שאתה צפית, אני נותן לך את הכבוד אחרי שכולם טעו. אני מוכרח לומר, אני הייתי עקבי בתוכניות הרדיו שלי, גם כאן על הכיסא הזה, גם בפייסבוק, גם איפה שאני כותב. הסיפור שלי היה פשוט, קודם כל כדי לאמר בין שניים, אתה לא צריך הרבה, אתה צריך אומץ רק למה יהיה ביום שאחרי, זה לא נורא. זה נכון. תמיד כדאי לאמר על צד אחד. לא, אבל כשכולם מאמרים על צד מסוים, צריך... אני לא חכם כזה גדול ולא מבין בפוליטיקה האמריקאית כלום, אני מבין בפוליטיקה הישראלית, מאוד, כאזרח אגב, ואין לנו אלא לייצר אנלוגיה. והמסקנה שלי הייתה שהזעם הוא חומר יותר חזק מיפי הנפש. זאת אומרת, אתה אומר שזה יותר אנטי-הילרי מאשר בעד טראמפ? בסדר, אני לא מתבייש להגיד את זה. זה או בעד טראמפ שנשען על אנטי-הילרי, או אנטי-הילרי אורגינל, אבל החומר הזה הוא חזק, הוא חומר שמוציא אנשים מהבית. אנשים מהצדדים האלה הם לפעמים פחות יפים, והריח מהפה לפעמים פחות טוב, אבל הם הולכים עם מה שמאמינים בו ועושים אותו חזק וטוב. ואני אפילו קצת שמח היום, מה נגיד לך, ביום שאחרי, אתה יודע. אז זהו, אתה אומר היום שאחרי, אתה צריך להגיד לצופים שאנחנו 5 שעות אחרי ההכרזות, בתוכנית ה-1023 של השידור חוזר, זה כבר יהיה old news. אבל לי זה הזכיר, וגם לך לפני השידור אמרת, את הלילה שאחרי מרץ 2015. כן, או שבוא, בוא נמקד את זה יותר. נהיה פרובינציאלים. כן, השאלה היא, איפה רביב דרוקר מאחסן את הנחאים בין בחירות לבחירות? מה שמוביל, זאת השאלה. מה שמוביל אותנו לחבר הכנסת איתן כבל שמצרף אלינו, שלום לך. שלום לכם. נו, מה אתה, אמרת עליו או על הילרי קלינטון, אני, את האמת? באמת שלא עסקתי באימורים בעניין. אינני עוסק בכך. זה לא, לא, לא בקשר לזה, תשמע, אמנם הייתי עוזר של פרס, אבל אני לא כל דבר מעתיק ממנו. אני יכול לומר לכם שזה היה לי מתחילת הדרך.
עניין שהחלטתי שהוא רחוק ממני, לא השתגעתי לא על זה ולא על זו. ואמרתי, מה יהיה, יהיה. נשפחו כל כך הרבה מילים. ושוב, הדבר הלא פחות חשוב, אני אומר את זה עכשיו ברצינות, שלא רק אנחנו פה מפספסים התקשורת פעם אחר פעם, יחד עם הסוקרים, יד ביד, אלא מסתבר שגם בארצות הברית הגדולה, הפרשנים והכתבים שאנחנו כל כך מסתכלים עליהם בהערצה, ובוודאי הסוקרים, שאנחנו מביאים אותם לכאן לטעות, אחרי שהם מסתבר גם לא יודעים שם את העבודה, אבל זה דבר בלתי ברור. אני לא מציע לאף אחד מאיתנו לא להיעצב ולא לשמוח. אתה יודע מה אני נזכר עכשיו? כי פשוט אף אחד לא יודע מה הסיפור הזה. אני נזכר עכשיו באיזשהו זיכרון מאומם, ויכול להיות שאני טועה, שהייתה איזושהי עצומה שכמה חברי כנסת שלחו לראש הממשלה, שימנע מדונלד טראמפ להגיע ארצה בגלל שהוא אמר אמירות גזעניות. אתה היית חתום עליה. כן, כן, כל סיעת העבודה. הוא נשיא ארצות הברית עכשיו, הם נאמרו ממנו להיכנס. תשמע, יכול להיות שאנחנו לא נאפשר לו לבוא לישיבת הסיעה. אבל בוא רגע, עוד מעט נדבר על מה צפוי לנו ביחסי ישראל ארצות הברית וכולי, אבל הנקודה שהזכרת, נקודת התקשורת, זה דבר שמאוד בלט. נגיד, ירון, עניין פעוט מאוד, מתי מכריזים על הניצחון? זאת החלטה של עורך, בקונטרול. במקרה הזה יש, אתה יודע, יש אלקטורים שצריך להגיע אליהם. כן, נכון. פה CNN התעקבו, פוקס. כן, השאלה הייתה תמיד מי הראשון להגיד. מי הראשון להגיד. עכשיו, מדבר איתך על 00:45 כשהמתינו רק אחרי פנסילבניה. כן. כלומר, זה היה סגור ברמה שיחס ההימורים היה 1:99, ואף אחת מהרשתות לא לקחה את האחת. טירוף מוחלט. זה שוב מחזיר אותי למרץ 15. איתן קבל, מה זה אומר? אולי זה אמור להרגיע. אם בכל העולם זה כך, אז כנראה זה שגע כללי, לא? תשמע, אני מעדיף לא להיות רגוע. אני נזכר באחד הסקרים, נדמה לי, שהיו אמש, שהתפרסמו, יש סבירות של 90% שקלינטון תהיה... נכון, זה הסקר של CNN. CNN, יכול להיות שאתה... יכול להיות שאתה צודק. לא, החברה הייתה, נדמה לי, היא נוזמן על ידי רויטרס, אוקיי, לא משנה. נכון, אתה צודק, אני חושב שאתה צודק בעניין הזה. לגופו של עניין, תראו, יש כאן שאלה שגם הפרשנים, גם הסוקרים, ולא בפעם הראשונה, ולא בציניות, אני אומר זאת, חייבים לבדוק את העניין. מסתבר שפעם, כמעט פעם אחר פעם, אם אין פער כזה ברור ומוחלט, ראש הממשלה, בנימין נתניהו פריימריז נגד דני דנון, אם זה לא, אז זה קצת יותר מסובך, הם צריכים לשאול את עצמם, למה הם מפספסים פעם אחר פעם? העם עושה בדיוק את ההפך. נכון, זו שיטה שכבר עבד עליה כלח, ועוד אנחנו נדבר על זה בהמשך. חבר הכנסת קבל, תישאר איתנו, כי נתניהו עכשיו כבר אין לו את האויב אובמה, אבל יש לו אויבת אחרת, אילנה. אילנה דיין היא אשת שמאל קיצוני. הגיע הזמן להסיר את המסכה מעל פניה של אילנה דיין. אילנה דיין היא בין המובילים של העליהום המתוזמר נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, שנועד להפיל את ממשלת הימין ולהביא להקמתה של ממשלת שמאל. טוב, עכשיו אני יושב ומקשיב. ואני נושא מונולוגים. אתה נושא מונולוגים. טוב, יש פה שורה של גילויים נאותים, ובעצם זה נגמר בגילוי נאות אחד. אני בצד של נתניהו, במלחמת נתניהו תקשורת, אני באופן רשמי בצד של נתניהו, וזה בוער בעצמותיי. אני מוכרח לומר, השבוע הוא כמעט איבד אותי. התגובה הזאת היא טירוף מוחלט, אני מצטרף לכל מה שנאמר עליה. יחד עם זאת, כשפנו מכלי תקשורת רציני וביקשו ממני להשתתף באיזה קליפ, קצת טיטולי, ששר את התגובה הזאת, סירבתי, והנוסח שלי היה, אני מסכים עם כל מה שנאמר, אבל בסוגיה הכוללת אני עדיין איתו. מה שקרה זה בחירה אידיוטית לחלוטין של נמענת התגובה הזאת. ראש הממשלה היה יכול לייצר מניפסט שאומר מה הוא חושב על התקשורת, ולהציג את האנומליה המטורפת וחסרת התקדים שביחסי ראש ממשלה התקשורת בישראל. רק שאילנה דיין לא קשורה לעניין. היא הבשורה הטובה בכל העניין הזה, הגונה וחכמה. ושתיים, אין בעיה בזה שעיתונאי הוא שמאלני, או שהוא מביא את הדעות שלו. יש בעיה בזה שכל העיתונאים הם כאלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה קשה. אם התגובה הזו בדיוק הייתה נאמרת על רביב דרוקר, ולא על אילנה דיין, הייתה קמה את אותה שערה? לא, בגלל שפה זה צעק לשמיים, אילנה דיין היא לא אויבת. אבל זה בדיוק העניין. להכניס לתוך זה ימין ושמאל, זה בדיוק הטעות. לא, אני לא חושב. זה בדיוק לב העניין, כי נכון שהציבור מסתכל ואומר, אילנה דיין, היא לא בדיוק יש איזה אשת שמאל שמנופפת בדעותיה, אבל בסוף זה לא משנה. לעצם העניין, אני מסכים איתך. קודם כל, הזכרת שם, וזה חשוב, מפני שאנשים כמו רביב דרוקר ובן כספית, שהם באמת נמצאים באיזה פרויקט אישי, זה משהו שמטריד אותי מאוד כעיתונאי. זה מאחיר את האווירה
בצורה בלתי אפשרית, צריך לפתור את זה. אבל כל הסיפור של עיתונאי שמביע את דעותיו הוא לא הסיפור. יש בעיה בתקשורת הישראלית שיש הרבה מאוד אנשים שמביעים את אותן תפיסות. זה הסיפור. אם זה היה באיזשהו סוג של איזון, מה אכפת לי? ב-2016 אתה דורש מעיתונאי לא להביע את דעותיו, מה אתה נדפק לנו השכם? טוב, מה שמדהים זה שכל חברי הכנסת והשרים של הליכוד לא מצאו נכון להגיד שום דבר על העניין הזה. בשמותם. בשמותם, כמובן, למעט, לא לציטוט, למעט אחת שהכיוון של הביקורת שלה הוא ברור, לא לעבר נתניהו, לעבר התקשורת. במהלך השנים הכרתי את הגברת נתניהו כאישה חכמה, רגישה, המסורה למשפחתה ולעבודתה כפסיכולוגית ילדים. טוב עשה ראש הממשלה שהגדיר אתמול מחדש את כללי המשחק. הרמת המסך וחשיפת הפנים האמיתיות של חלק מהתקשורת חיונית לדמוקרטיה ולשיח הציבורי בישראל. אתמול בערב ראש הממשלה הוציא הודעה כנגד כתבת בחירה בטלוויזיה. ואני מוצא לנכון להגן על שמה הטוב כאן בכנסת ישראל. לא מצליח להבין את תגובתו של ראש הממשלה שאני מאוד מעריך ומאוד מכבד. טוב, בכנסת ה-22 הוא כנראה לא יהיה. כן, אבל הוא כבר לא מפחד, כבר ירוב, הוא כבר לא מפחד מכלום. האיש הזה זה חתיכת אומץ. ובקשר עם מירי רגב, יש פרומטר, ואז את קוראת לתוך המצלמה, זה לא צריך לתפוס את הצד הזה. הדובר החדש שלה צילם את העניין הזה, אבל אתה יודע, זה נגע מבחינת נתניהו, לא רק בעניין שהתקשורת תוקפת אותו, זה עוד פעם המעורבות של שרה נתניהו, כן או לא בדברים הללו. אגב, בעיני הסיפור על עניין ראש המוסד הוא מטריד לכל הפחות. כן, אבל ירון, אנחנו עיתונאים, וצריך להביא דברים חדשים. ואם נדבר רגע על התחקיר, אני דעתי, איבדתי את האלף פעמים. אז לא, התחקיר לא הביא שום דבר חדש. אז מה יש משהו, נכון, של טלוויזיה, גם אתה וגם אני, ויש משהו בטלוויזיה שמביאה משהו שעיתון בחיים לא יביא, וזה הדרמטיזציה, זה הקלוז-אפים על הדברים. ובסוף זה, גם אם זה לא משהו שהוא חדש ברמה מעניינת ולא ראוי להיקרא תחקיר פורץ דרך, זה היה מעניין. אגב, וגם זה מותר זאת הייתה הפעם הראשונה שדובר בתחקיר הזה, כן? נכון. דובר רק בתגובה עד היום, יכול להיות שזה ניצחון מטורף של נתניהו. טוב, אבל מי שהייתה במרכז, מי שתמיד במרכז מבחינתו של ראש הממשלה, שאפשר להגיד שגם משתמש בעניין הזה קצת, הנה דברים שאומר בליל הבחירות. אישה ארוגה מחוטי פלדה ומשי. ואני אומר לכם, חוטי פלדה ומשי. איזה מסלול יסורים, איזה מסלול יסורים עבד לצידי. כמה תעצומות נפש יש לך, רעייתי. וכמה תעצומות נפש נתת לי. היי, אתה נולדת כבר בלכתך אחריי במדבר בארץ זרועת מוקשים? אתה זוכר? בגין 77? וואו, איזה דבר. טוב, אבל לא, ראש הממשלה לא היה צריך הרבה שעות כדי להירגע מכל השערוריה הזאת. כבר חצי ממה אחרי זה ציפה לו בילוי מהסרטים. הוא והשר ישראל חונכים את רכבת העמק. הנה. שלום איתן כבל, עוד פעם. בא לך, תראה. לא, תגיד את מה שאמרת לפני כן. זה מנעמי השלטון, זה. בזמן הווידאו אמרת משהו מעניין. לא, אמרתי, אני מסתכל על התמונה ברכבת, זה נראה כאילו... במקרה מישהו עלה בתחנה, ישראל קץ עלה בתחנה אחת, ראש הממשלה ורעייתו בתחנה אחרת, לא קשורים בכלל לעניין. טוב, אבל היחסים חזרו לסדרם, זה נראה בנתניהו לקץ. בסדר, לא חייבים לדבר כל הדרך ברכבת. אבל זה זורק אותנו למקום אחר, כי אנחנו מתעסקים כל הזמן, נעילן הדיה נגד נתניהו, התקשורת, ומה לבש רביב דרוקר. יש גם מדינה לנהל בינתיים. ונגיד האזור הזה, האזור של התעבורה, שתחת אחריותו של ישראל כץ, שקוצר הצלחות אינסופיות, הוא דווקא מוכיח שאולי יש תפקוד, ויש תפקוד טוב, ולא כל הזמן צריך לבכות ולקרוא. לא, תראה, קודם כל יש שרים שעושים עבודה טובה, ישראל כץ ביניהם, אין ספק בעניין הזה, זה לא כל דבר חייב להיות אישי. השאלה היא, אם ראש הממשלה היה מקדיש לממשלתו או למדינת ישראל, כפי שהוא מקדיש למאבק על הישרדותו והמאבק על התקשורת, כנראה היינו המדינה הכי פורחת בעולם, אוקיי? זה הסיפור, כי בסופו של עניין, ואני הקשבתי לך קודם בהתייחסות, אתה אומר, אין שום חדש. זה לא שאין שום חדש. העניין הוא שכל פעם מתחדש... אותו... מה היה חדש בתחקיר? לא היה, אמרתי. לא היה. לא משנה. זום אין. יש פה שני דברים.
קודם כל, כשדיברה הגברת סואד, למשל, אוקיי? זה הביאה דבר, זה שהאירועים דומים, ומדובר באנשים שונים, זה, זה הנה, זה לא פוסל את העניין. אני מזכיר אותך לגבי הסיפור של ורד סוויד, אבל מה קיבל, ואני אומר את זה כעיתונאי, מה קיבל הצופה שהוא לא יכל לקרוא בתורי סוף השבוע של בן כספית? אני מסכים. איזה סוף השבוע? יש עדכון כל שעה, איזה סוף השבוע? קודם כל, חברים, אתם אחר כך נשארים לדבר ביניכם. אני רוצה לומר לכם כך, קודם כל, טלוויזיה היא כלי, היא ממד אחר. היא ממד אחר לגמרי. ובדרך כלל, יש את הכוח לטלוויזיה, בוודאי אצל אילנה דיין, יותר מכל כלי תקשורת אחר היום בישראל. זה אחד. נקודה שנייה, וזה העניין. זו התגובה שלו. זו שיטה. אתה לא עונה, אתה לא מתמודד, אתה לא מנסה להגיב ברמה כזו או אחרת. על העניין, אתה מקלל. ומה שהוא עשה שם זה לקלל, להגיד על אילנה דיין, תשמע, הוא בחר בקפידה, זו הסתה, הוא בחר בקפידה, שימוש, במילים שכל טוקבקיסט מתחיל איתם. שמאל, בסמך. חיילץ, בסין שורקת, אם תרצה שמגיע להיות סמך, אויבינו, חיילי צהל, כל אותם כלים, כל אותם עניינים, שרק כל אחד מאיתנו, רק מזכיר אותם, אתה אומר, וואו, אתה עובר לך. בוא נגיד כך, זה הזכיר לך את ציפי ובוז'י הביאו את דאש לירושלים. זה אותה תבנית. תשמע, זה אותה תבנית. כי ברגע שאתה אומר על מישהו, שמאלני בשין שורקת, בשין שורקת, הוא כבר לא מקשיב. טוב, אז אמרת. הוא כבר לא חשוב מה היא אמרה או לא אמרה. היא אוכרת ישראל. דקה אנחנו חוזרים אליך, כי אמרת שראש הממשלה הסית, ואתם במחנה הציוני החלטתם לעשות פעולה ולהקים צוות שילחם בהסתה. החל מהיום החלטנו ראשי המחנה הציוני כי נפעיל צוות משפטי מיוחד שתפקידו יהיה חד וברור, להיאבק ולהילחם בתופעות של הסתה, שנאה וגזענות. ולשם כך הצוות יפעל בצורה של הגשת תלונות למשטרה והגשת עתירות ופניות ליועץ המשפטי לממשלה ולכלל גופי האכיפה הרלוונטיים, וילחם בתופעות של הסתה ושנאה, לרבות פגיעות בעובדי ציבור ונבחרי ציבור. טוב, בוז'י חזר לכנס החורף, לטענתו לא תהיה ממשלת אחדות יותר. כן, טוב, זה התחיל בעצרת, בעצרת בתל אביב, שוב ושוב. רק שאלה שמטרידה אותי, איך יכולה להיסגר הדלת אם היא אף פעם לא נפתחה? כן, כן, שזה באמת הסיפור של הרצוג עם אחדות, הוא אחד העצובים שהיו כאן. לא צריך להיות עיתונאי, לא צריך להיות איש מקצוע. כולנו, כל ילד בישראל יודע שהאופציה כל הזמן באוויר. כל הזמן באוויר. אבל ואתה יודע מה, אני אסתכן ואומר, גם היום, אחרי עצרת רבין, אחרי אילנה דיין, גם היום, בקונסטלציה מסוימת, המחנה הציוני בפנים. רגע, למה? בוא נשאל את המחנה הציוני, הם פה איכשהו. איתן כבל? שלום, שלום לכם. רגע, הנה אתה. נו, הדלת נטרקה? תשמע, אין קונסטלציה ואין כלום. הרצוג יכול לומר מה שהוא רוצה, בשום פנים ואופן. לא נאפשר לו להיות חלק מן הממשלה הזו. אני אומר את זה בשיא הרצינות. אני יודע שהדברים שלו, אני בין אלה ששכנעו אותו גם לומר את הדברים מעל הבמה, ידעתי שלמרות הכל, וגם אחרי, תהיה ציניות בהתייחסות לדברים שלו, אבל חשוב שהם נאמרו. הרווחתם אותה ביושר. וזה בכלל, מנקודת המבט שלי, לא משנה כל אשר אתם אומרים, לא תהיה ממשלת אחדות. טוב, אז בואו נדבר על מחנה הציוני כאלטרנטיבה וכאופוזיציה. ואתה מאוד מפוקח ורואה את הדברים נכוחה. הניסיון הזה של לייצר מחנה שבנוי על הפחדה מנתניהו, ובואו כבר נוריד אותו, ויאללה שחר של יום חדש, לא הצליח. הוא לא הצליח, ונהפוך הוא הוכיח בדיוק את ההפך, שככל שיענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. אז בא השבוע החדש, עם עצרת רבין, המוצלחת מאוד אגב, ואנחנו שומעים בדיוק את אותם שירים, עוד פעם, שוב, נתניהו, הסתה, ציבורים שלמים, דיבורים. אבל לא, אני, שנייה, אני עונה במקומך ותגיד, מה אתה מצפה שהם יתכחשו למה שהם חושבים? זה מה שהוא לא, חושב שהוא עושה. משהו חדש, ייקח את לפיד. משהו, יהיה יאיר לפיד, שמה שיהיה טפלון. יאיר לפיד מביא הוא לא מביא לפחות סטארט-אפ. אבל יש גם דבר כזה שנקרא אידיאולוגיה, משהו, דבר כזה. אוקיי. משהו פעוט אני כזה. אני רוצה להזכיר לכם עוד דבר. אתה מדבר בסוג של שיח, כאילו נדמה שאנחנו נוסעים עכשיו לשכנע את הימין. ממש לא.
מקומו של הימין, מרכז ימין, בתוך החברה הישראלית, מספרו וכוחו ברור. בתוך החלק הזה של הימין, כמו בדיוק, אנחנו לא צריכים יותר מרבין 92. רבין 92 היה שמפלגת העבודה אז בראשותו הצליחה להכניס יד, לקחת 2-3 מנדטים. איתן, אבל אם לא תשכנע את הימין, אתה תישאר יושב ראש ועדת הכלכלה לנצח. לא שמעתי. אני אומר שאם לא תשכנע מישהו מהימין לעבור לצד המרכז שמאלי, תישאר יושב ראש ועדת הכלכלה. אני מסכים איתך. זה ברור לי, לכן כל אלה אצלי בחברים ותומכי מפלגה, אני קורא להם הפלסים. כל היום מסתובבים עם פלס מים ובודקים איפה העינית בבוקר. האם אמרנו, האם התכוונו, לא, יש פה קרב. הקרב הוא לא בינינו לבין לפיד. אם לפיד עכשיו הוא 20 ומשהו מנדטים בסקרים, זה אומר שאם ניתן עבודה במושב הזה, כל אלה יכולים לחזור אלינו. הקרב האמיתי הוא לשנות את פניה של מדינת ישראל, לשנות את המאזן בין הגושים. ולכן גם אני אומר את זה לכם, לא צריך 20 מנדטים מהימין. כל אשר צריך זה שבתוך הימין לא יאפשרו לו לגחך אותם כמו שהוא גיחך אותם שבוע לפני הבחירות וביום הבחירות טוב. ולגנוב להם את הקולות מצד אחד, ומצד שני שכן נצליח לשכנע ולגעת בקבוצה קטנה סביב הנושא הדמוקרטי, למשל סביב חופש העיתונות, סביב אותם נושאים. מילה אחרונה שלך, חייבים לרוץ, תוכנית בקשה. קצרה, מה לעשות, היית יכול לשבת פה שעה בשמחה, מה יהיה עם התאגיד? האמת, דיברתי גבוהה גבוהה, אני כבר לא יודע. אני אומר את זה בשיא הרצינות, בכאב גדול מאוד, כי הסיפור הוא לא התאגיד. יכול להיות שאם היית תשב איתי לילה שלם, תשכנע אותי שבכלל לא צריך שידור ציבורי, כמו רוגל אלפר או אחרים, יכול להיות. זה לא הדיון. הדיון הוא הסיבות שהוא טוען שלא צריך שידור את התאגיד. כי זה שמאלנים, שוב, בסין שורקת, שמגיעה להיות סמך. בואה סמך, כן. או סיפור פשוט. התאגיד לא בשליטתו, וכיוון שהתאגיד לא בשליטתו, סופו שהוא יעשה הכל להמית אותו. אוקיי, איתן כבל, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לכם. אנחנו מדברים. האם אתם מדמיינים, חבריי חברי הכנסת, את תחושת הבדידות שעובר זוג צעיר, שגם ככה, אם מדובר במקרה של עולים חדשים, גם ככה אין להם הרבה משפחה. צריכה להיות הראשונה שמעגנת את החוק. תודה, יקירי אורן, אבל החתן שלי מחכה לי בבית. טוב, מה, אתה יודע, זה קצת עצוב שכל חבר כנסת שרוצה קצת להתבלט צריך. תראה מה הכינו פה, זה אנשים מוכשרים פה, ללא ספק. יפה לך, אתה יודע? זה תמיד רציתי, תמיד רציתי, אני מתחבר לצד הזה. אני בעד הצד שלה, אתה יודע? כן, למה? קודם כל הוא הצליח. נו. שמה, אנחנו מדברים על קצת נסמת לובה. אתה יודע שזה מחזור, אני אפתיע אותך. של אינומה? כן. לא מכיר. אתה זוכר את חברת הכנסת אורית זוארץ מקדימה, לדעתי הייתה מספר 28. כן, כן. הנה. אחת ממציאות החוק מתנגדת לגבירתי, אם זה חלק מן התלבושת שלך, אז זה בסדר, אבל אם זה חלק ממופע על הדוכן, אסור, סליחה, גבירתי. אם זו... אינני יודע, משום שאנחנו לא מקיימים בכנסת, אנחנו לא מקיימים מיצגים. גבירתי, אני מבקש, סליחה, אל תעזור לי, חבר הכנסת חסון. גבירתי, אני מבקש, אני נתתי לה 5 דקות לעשות, זה לא עניין של כיסוי ראש. גבירתי, את במופע כרגע, אני מבקש ממך להסיר, תודה רבה לך, 5 דקות. כאילו, אני לא מצליח להבין את זה. אם אני אשים את הכוס הזו על האף, אז יקשיבו לי יותר? קודם כל, אם היא תהיה יציבה ולא תיפול, אז יכול להיות שיש לך סיכוי, אבל למה? זה עובד. קודם כל, הנה, הראינו את זוארץ שוב עכשיו, ומקליטים את זה ושולחים לכל המשפחה, וזה נחמד. וגם לפעמים זה מעביר את המסר. אתה יודע, יש לנו את חושטוב עם הנעל, יש לנו את חיים הרצוג שלנו, קוראה את ההחלטה של האור. שם מנחם פורוש... תרסיסים, מנחם פורוש קוראה סידור רפורמי. אזיקים לדוכן, מים על הדוכן. כשזו ארץ עלתה עם האינומה, אז חבר הכנסת בגד ירד. שהוא ממש בסדר, אין בעיה. היא הבעיה עם האינומה שלה, אתה מבין. טוב, בסדר. אפרופו גימיקים, מי שהיה צריך הרבה גימיקים כדי להגיע למשרה הנעלה ביותר בעולם, הוא דונלד טראמפ, הנשיא דונלד טראמפ, וכך זה נראה. טוב,
טוב, תשמע, זה תמונות כמעט, באמת, באמת שלא יאמנו, אף אחד לא, חוץ ממך כמובן, רוב הפרשנים ורוב הסוקרים לא העריכו שהדבר הזה יקרה. צריך לדבר על הבוקר. הוא נראה גם קצת זר לסיטואציה, לקומפוזיציה. לא, אבל הטון שלו שהוא חלף לחלוטין, ממש, בבוקר, עם הנאום המפויס מאוד והממלכתי מאוד, הוא הנשיא של כולם. כאילו היה לו הרבה זמן להכין את זה, אלא אם כן הוא הכין איזה חודשיים. רק העיר הערה אחת, הרי בסופו של דבר, מה הבעיה של טראמפ על הדוכן הזה? שבחרנו סלב, עזוב את המשוגע, מטריד, צ'וביניסט, עזוב, אז נשאיר את זה רגע בסוגריים. בגדול, מה שלא נעים פה זה סלב בחייכם. נכון. מה אתם בוחרים? סלב זה פלטו שרון. רציתי רק להעיר דבר אחד, שבפעם הראשונה בבחירות לנשיאות ארצות הברית, שני המועמדים, גם טראמפ וגם הילרי קלינטון, החלו את המרוץ כתוצאה מאותם ידוענים. עם כל הכבוד לה, והיא רבת זכויות, גם במפלגה הדמוקרטית, ואגב, גם במפלגה הרפובליקנית בנעוריה, היא באה לזה, כי הייתה פרצוף מוכר כאשתו של. אז הפרצוף שלנו ב-2016 של כל המערב הוא לא כבוד גדול. הוא קצת מוזר, אתה יודע, אבל טראמפ לפחות נותן השראה לכמה מהספסלים האחורים של הליכוד, שאולי גם להם זה יקרה מתישהו, אבל עכשיו נשאל את השאלה, איך זה ההשבעה תראה בעוד חודשיים, בינואר. And world after me. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. The office of President of the United States. So help me God. Congratulations, Mr. President. Thank you, Mr. Chief Justice. Thank you so much. Thank you, Sweetie. Hey. Thank you. אני ירון אברהם מתחייב. לבוא איתך יחד לתוכנית הבאה, אם יזמינו אותנו. So help you get, God. תודה רבה. זוג הפרט, להתראות לכם. ביי ביי.